המותגים, רק התורה תציל את האדם. לכן, מה שאמרתי כרגע, אדם יעשה עכשיו, יעשה רבותיי שכפולים ממה שרבותיי נאמר, ויהיה לו מזה סייעתא דשמיא, רבותיי שם גדולה מאוד. רבותיי שם גם מה שנאמר כרגע, יהיה רפואה שלמה לכל החולים, כל הרופאים שמטפלים, רבותיי שם, כל הסייעתא דשמיא לכולם, רבותיי שם שיהיה ישועה גדולה. רבותיי שם, יהיה ממש גאולה, רבותיי, אתם הולכים, זה ממש, אמרתי את הגמרא בצדיק ז' בפרק חלק בסנהדרין, שלושה דברים באים בעשר הדעת, משיח, מציאה ואקרב. מה זה בשבילו? פלא פלאים. אתה יקרה עם קדוש ברוך הוא מטיס את כל המיליארדים כוכבים, כל כדור הארץ, השמש, רבותיי, הכל, הכל, רבותיי. ואתה מחיה את כולם, כל צבא השמיים. קראנו בשבת פרשת שמיני, ידע מלך מלכי המלכים שיהיו רשעים בעולם. מה עשה? אמר, אני כתוב בתורה פרשת שמיני, גם זה גם במסכת נידה בדף נון א', כל דג בעולם שיש קסקסת, יש סנפיר. רבותיי, מי כתוב דבר כזה? ואני אומר לך שכל יום עולים מהים 30 מיליארד, מיליארד דגים. כמה יש דגים בעולם? מי יודע בקהל? מי יודע במה, בצופים? כמה יש דגים בעולם? פסוק בתהילים. זה הים גדול ורחב ידיים, שם רמס ואין מספר. רבותיי יקרים, אין מספר. מלך מלכי המלכים מודיע לנו, בתורה הקדושה, קראנו אתמול בשבת, פרשת שמיני, ספר ויקרא תורת כהנים, וגם גמרא מסכת נידה בדף נון א', כל דג שיש קסקסת, חייב שיהיה סנפיר. אם יהיה דג אחד, קסקסת בלי סנפיר, חס ושלום, אל תשמור תורה מצוות חס ושלום. מי יקח מתי כזה אחריות לשם דבר כזה? רק האדריכל הגדול, מלך העולם, שעכשיו מטיס כדור הארץ סביב השמש, למי שקצת שכח, אולי לא יודע, במהירות של 107 אלף קילומטר בשעה, איתנו ביחד. אנחנו הנושאים של הטיסה הזאת. זה כבר טיסה שמתקיימת 5,780 שנה בדיוק. אסור ששום אדם, במיוחד רב, לא יגיד משהו שלא מדויק 100%. רבותיי, כבר אם הבנתם, עם מי יש לנו עסק, עם מי אתה מברך, שהכל נהיה בדברו, בורא פרי העץ, המוציא לכם מן הארץ, להניח תפילין, להתעטף בתלית. מי אתה מדבר? עם זה שמטיס כדור הארץ 107 אלף קילומטר בשעה סביב השמש. הוא עושה בשנה 952 מיליון קילומטר. יש למישהו מחשב, עועד ונייר, כפול 5,780 שנה. כמה זה רבותיי? זה אין סוף. הבנתי עם רבותיי, כמי אנחנו מדברים? מה זה תורה? קיבלנו רבותיי תורה ממלך מלכי המלכים, אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ, לא שמתי אומרת מלך מלכי המלכים. בזכות שיש ישראל בעולם, ישראל, ברכות למדף למדבט, ישראל אשר בך את פער, כל העולם נושם וחי ומדבר וזז. זה גמרא, מסכת יבמות דף סמר ג', אמר רבי אליעזר בר אבונה, אין פורענות באה לעולם, אלא בשביל ישראל, אומר רשי, שיראו יפחדו, ויעשו תשובה, רבותיי, קרי, מה זה תשובה? מה זה תשובה? סור מרע. ועשה טוב, בקש שלום ברודפהו. חרטה על העבר, קבלה לעתיד. זה תשובה. תפסיקו עם הלשון הרע, עם הרב לשלום כעס והקפדות. תפסיקו עם כל הדברים האלה, רבותיי, אם רק התורה, התורה משמחת, פיקודי השם ישרים, משמחי לב, בזוות השם ברע מהירת עיניים, תורת השם תמימה, משיבת נפש, רבותיי יקרים. למה יש חולי נפש, יהודים יקרים? למה? הנשמה שלה מתפזרת. מה עושה התורה? משיבת נפש. איזה פלא גדול, יהודים יקרים. לכן, רבותיי יקרים, מה יציל את האדם? רק תורה ומעשים טובים. בשלום בית, יהודים יקרים עם האישה, תראה, אני אדבר על זה גם, תודה שם אם יהיה זמן. אז אומרת התורה, כל דג בעולם שיש קסקסת, חייב שיהיה סנפיר. מי רושם דבר כזה? מלך העולם, שברא את כל העולם, ומנשים ומחיה, נותן לחם לכל בשר, כל מה שזז בעולם, כולל הקורונה, מלך מלכי המלכים, זן ומפרנס אותו, מבית סכינים שאנחנו לא רואים בעין, עד לוויתנים גדולים בים. אומר בורי עולם, אם זה לא יספיק, אני ארשום עוד כמה דברים שם, באותו פרשה, בספר ויקרא, פרשת שמיני, תורת כהנים, יש חיה אחת בעולם מתוך מיליארדים אין סוף, מיליונים סוגים, החזיר יחידי בעולם, מפריס פרסה, לא מעלה גרה.
מי כותב דבר כזה, תגידו לי? תגיד, אתם בסדר? מי כותב דבר כזה? רבותיי, מי לא שותף למלך מלכי המלכים? רבותיי, שהוא לומד תורה, הוא שותף למלך מלכי המלכים במעשה בראשית, שהוא מברך, שהוא מניח תפילין, שהוא שומר שבת. כמה שכר בורא עולם ייתן לו? אני נאמן לשלם שכר. ריבונו של עולם, כמה זמן? נותן תשובה. נצח נצחים. הרחמן התפאר בנו לנצח נצחים, רבותיי יקרים. לכן יהודים יקרים, אומר בורא עולם, אם זה לא מספיק, יש שלושה הפך מהחזיר. גמל, ארנבת ושפן, שמעלים גרה, לא מפריסים פרסה. אולי יש עוד אחד. בוא נראה, אולי יש עוד אחד.